דור, אתה יודע למה אנחנו כאן עכשיו? פעם אחרונה. נכון. ואתה רוצה לומר משהו, דורצ'וק? כן. לפעם האחרונה? כן. מה אתה רוצה לומר? היה לי מאוד כיף השנה להיות עם כל החברים. ומאוד כיף לי השנה להיות עם כולם, והיה לי כיף ללמוד כאילו השנה. אני באה לבר מצווה שלי, ומאוד נהניתי שבאו חברים שלי בבר מצווה, שנהניתי כל כך השנה. והייתה לך בר מצווה מדהימה. היה בר מצווה מה זה מדהימה, והיה לי כיף השנה גם עם מירית, והייתי גם במזנון וגם בזה. וגם היה חג שבועות. נכון, שראית את הטקס. אני אשאל מישהו רוצה להגיד לי משהו? והיה לי ממש כיף השנה להיות איתכם. דור, גם הילדים פה רוצים לומר לך כמה דברים. אתה רוצה לשמוע אותם? אני יכולה. אז דן, בוא תתחיל. אני יודעת שדור הגיע שהלך למדתי שהוא לא הוא ילד רגיל, הוא איתנו והוא שיחק איתנו הוא עושה את זה שהוא גם בכיתה. ולא הוא ילד רגיל, הוא ילד נחמד, הוא מחייב. נכון. לב? שמחנו לעזור לו, ושמחנו שנהנית איתה עם השנה. זה מאוד שימח, זה מאוד, גם שאיריס אמרה לנו שבא ילד חדש לכיתה, אז ישר כולם אמרו, כן. שאילנה ראתה אותי, לא ראיתי את כולם, ואמרתי שאילנה ראתה אותי, ואילנה כל יום אומרת לו, אתם זוכרים את אילנה? זאת המנהלת של הבית ספר שהיא באה לדבר איתנו? אז שמחנו לעזור לך. וזה עזר גם לנו. נכון, אילה. כשדור הגיע לכיתה, היה כאילו ילדים ספרו, כי הבנו איך לקבל את השונה שבגלל, כי הילדים פה הם לא ילדים כאילו שיש בהם משהו שונה, אבל בגלל יש משהו שונה. ומיוחד. לקבל את השונה. וגם היה מאוד כיף שהוא שיחק איתנו, רק איתנו פה כזה. זה מפריע לקבל את השונה? לא, ממש לא. זה אפילו יותר כיף. כיף לקבל את השונה. מה זה עושה לנו שאנחנו מקבלים את השונה? עשה לכם הרגשה טובה? כשעשיתם משהו טוב, שעזרתם? זה לא רק משהו טוב, הוא חבר. הוא חבר. דן, אתה מקסים, איזה משפט יפה אתה אומר. לא, אני לא. היא מתרגשת מאוד. רותי מאוד מתרגשת כבר מתחילת היום. רותי אימא מדהימה, ואת גורמת לי לבכות גם. די, נו. מקסים. כן, אורי. דור, תקשיב, ממש, ילד ממש ממש. זה כל פעם שבאת יום שישי, אי אפשר לא להגיד לך שאני כל כך חמור. וחייכן. כן, חייכן, הילד ממש נחמד. היה ממש ממש כיף. וגם שמחים שהיה לך כיף איתנו. לפעמים אנחנו, כל פעם, כבר בסוף אנחנו משפחה. אורי, איזה משפט מקסים. נכון. מקסים. יובל? בהתחלה שיולי אמרה לנו שבא ילד חדש, וצריך שהיא עובדת עליהם. נכון. לא, לקח הרבה זמן עד שהגעת לכיתה, והם חשבו כל הזמן שהיא עובדת עליהם. כשהגעת היה מאוד שמחה, והיה לנו ממש והיה כיף מאוד בבר מצווה שלך. נכון, את השתתפת בבר מצווה. כן. והיה מאוד מרגש. נועה? כאילו, הוא טוב, אז הוא ילד שונה, אבל הוא מיוחד, וכשהוא איתנו הוא לא שונה, איתנו איזה יופי. זה הכל. באמת? הוא מרגיש חופשי. באמת? אפילו בכדור הוא משחק, דורצ'וק, נכון? אני שמחה עם דנה. לשמוע. עם דנה ומוריה, איפה הם? אני שמחה לשמוע. נכון. מקסים, כן איתי. תודה. תודה, אתם ממי, מקסימים, תודה. ואני מרגישה שזה תרם לכם המון, ואני שמחה שלי ולרותי הייתה את המחשבה הזאת לשלב את דור אצלנו בכיתה, כי אני חושבת שמעבר לזה שזה תרם לדור, זה תרם לכם המון,
ואני חייבת לציין שזה אפילו תרם לי הרבה. אני ראיתי בימי שישי את החיוכים שלכם, ראיתי את הרצון שלכם לעזור, את האהבה שלכם, את השמחה של דור, ואני מודה שאני מאחלת ומקווה שתמיד תעזרו לאחרים, ושתמיד תהיה לכם האפשרות הזאת להכיר ולהבין ולשייך את השונה אליכם. דור, גם אני נהניתי מאוד בימי שישי לחכות לך, ונעביר את זה הלאה, בדיוק.